שמחים לפגוש אתכם. ניגענו קטע מקורי שלי שמשלב אלמנטים של פולק יהודי, קלייזמר, אולי קצת אלתור, ג'אז, ואפילו ציטוט מתוך יוחן סבסטיאן באך. אני מקווה שהוא לא נעלב. ועכשיו הידידי הטוב לני סינדרסקי הוא גם מלחין, עכשיו ננגן קטע שלו. אנחנו שמנו לב שמישהו רצה למחוא כפיים באמצע נגינה, אז פה זה אפילו נחוץ. כן, הוא הסביר לכם איך זה קורה. לא תקשיבו, אנחנו מנגנים את זה פעם שנייה, לא פעם ראשונה. אז צריך להיות בסדר. Thank you.
Oh.